נגיד משהו על פרשת ראה. פרשת ראה. לא היא, לא היא, בבקשה. עשו את כל הרבנים. פרשת ראה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא לעשות כמו כל הגויים שהקריבו על כל גבעה גבוהה, כל אחד ליד הבית. כל עם ישראל באים למקום אחד. זה המקום שמאחד את כל עם ישראל. יש בגמרא מחלוקת, מחלוקת תנאים, האם ירושלים נתחלקה לשבטים או לא נתחלקה לשבטים. כן, האם היא לא נתחלקה לשבטים וכל עם ישראל יש להם חלק בה? היא נתחלקה לשבטים, יהודה ובנימין. יש רמז, שתי הדעות האלה בפרשה שלנו, כתוב פעמיים. פעמיים על כל הסיפור שצריך לבוא רק אל המקום הזה. כתוב שם, פעם אחת כתוב, המקום אשר ימחר השם מכל שבטיכם. פעם שנייה כתוב, המקום אשר ימחר השם באחד שבטיך. אז זה כמו שתי השיטות, כן, מכל שבטיכם באחד שבטיך. מה הרעיון של המחלוקת? אז באמת אפשר לעשות אחדות בעם ישראל בשתי צורות. צורה אחת זה שכולם שווים, כולם באים ביחד, לא נתחלקה לשבטים. כן, ובאמת שכתוב שם מכל שבטיכם, אז כתוב שמחתם אתם ובתיכם, בלי פירוס. כולם באים ביחד לאותו מקום ושמחים, וזה שאין מעמדות והבדלים, זה עושה את האחדות של עם ישראל. כל ישראל חברים ברוך. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, שזה המדרגה הבאה בפרשת ששם כתוב באחד שבטיך. ושם כבר כשכתוב שמחתם, אז כתוב שמחת לפני השם אלוקיך, אתה ובנך וביתך, עבדך ועמתך, גרך אשר בשעריך, הלוי אשר בשעריך. כבר מפרטים את כל התפקידים ואת כל הסוגים, וזה מדרגה יותר גבוהה, שכל אחד מכיר את המקום שלו, ויחד עם זה יש שלום ואהבה ואחדות בין כולם. יודעים שזה לא שבט גד, זה הנחלה של שבט יהודה ושבט בנימין, ולמרות זאת זה לא מפריע לאחדות הגדולה של עם ישראל להתאחד פה סביב המקום הזה. אז באמת שנזכה לאחדות שהיא לא רק משווה את כולם, אלא גם נותנת את הייחודיות והמקום של כל אחד, ולמרות זאת יש אחדות ואהבה גדולה בין כולם. כך, אלוהי, אלוהי, כשאיש שחוברה לה יחדיו, שקיבל את כל המצווה. אהרון של אהרון הכהן. הדרוזים לא מבין הישראל. דוד המלך, שהוא גזר שלא לחתן גבעונים, אז זה הוא אמר שבגלל שהם לא רחמנים, ביישנים וגומי חסדים, למרות שהגבעונים הם היו חוטבי עצים ושאבי מים, הם הלכו עם עם ישראל כל השנים. אפילו בית שני, מזרעה הם חזרו איתנו, אבל הגבעונים הם בני ישראל הם, שאלה מה שהוא אמר, כל אחד שמח עם האחדות, כל הסמל של האחדות זה אהרון הכהן. ואהרון הכהן, מה שמאפיין אותו, כל המעלה של אהרון הזה, זה ברעך ושמחות בליבו. משה רבנו לא היה מוכן. יש פה חומר, לא אל תדאג, אני יודע שהוא ישמח. הוא ישמח בך שאתה רעך ושמח בליבו. יותר ממה שהוא היה. בזכות זה הוא זכה למעלה שלו. יש פה בשם אחי המערב, מה שאמרנו מקודם, המקום אשר יבחר השם אלוהיכם בו לשכן שמו שם. אז פה, אח של המערב כתב ספר שנקרא ספר החיים. על כל מימת, חבד את מבססים על הדבר הזה. מדוע לא נאמר בשום מקום בתורה ירושלים בפירוש ותרד, שבכל מקום שיהודים מתפלל להשם על איזה מקום שהשם בוחר, ולכן מתפללים מצד ירושלים, כי קיימת בכל מקום גם בחוץ לארץ. לפי זה מבואר מה שאמרו חז"ל, כל הדר בחוץ לארץ כאילו אין לו אלוה, שכוונה לדירת קבע, כאשר האדם אינו חושב כלל על הגאולה. אבל מי שגר שם וחושב אודות משיח לארץ ישראל, הוא מבעט התפילה שפונה לצד ארץ ישראל, מראה מקומו ומקום השם יבחר. אז כשהוא לא יכול לבוא והוא מצפה, אז מעלה עליו כאילו אחד עד ארבע ואחד המצפה לו. מי שיכול, לא, כי הוא לא יכול לבוא, אבל אם מי שיכול לבוא, ולמרות זאת הוא אומר אני מעדיף לצפות ולא לבוא, אז אני מראה שהציפייה היא שנה. אפשר להגיד משנה ולבוא? משנה מבניין. השוחט את הבהמה הוא מצא בה בין שמונה חודשים חי או מת, או בין תשעה מת. שתי דקות. קורעו, כלומר אינו טעון שחיטה, הוא מוציא את דמו. את הדם אסור, אבל חלבו מותר. מצא בין תשעה חי, הוא מצא בין תשעה חודשים חי, לפי דעת רבי מאיר, טעון שחיטה. וחייב באותו ואת בנו, שאם שחטו אותו ואת אמו ביום, שחייב ומלכות. דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, שחיטת אמו מטהרתו. גם אם בן שחי, גם כן שחיטת אמו מטהרתו. אבל אם עמד על רגליו, טעון שחיטה מדרבנן, שלא יבוא לחליפו בבהמה גמורה. רבי שמעון שזהוי אומר, אפילו בן שמונה שנים וחורש בשדה, שחיטתו אמו מטהרתו. הוא לא גוזר את הגזרה הזאת.
בהלכה כחכמים, קרעה, לא שחט אותה, קרעה את הבטן שלה, הוא מצא בה מן תשעה חי, חצי דקה, חצי דקה. הוא מצא בן שחי טעון שחיטה לדברי הכל, לפי שלא נשחטה עם כך. טוב. עמוס הצדיק. עוד מעט מכולנו נוסע.